אנחנו עושים שינוי נוסף בלוז. הגיעה אלינו חברת הכנסת קסניה סבטלובה מהמחנה הציוני, שגם לה זה ביקור ראשון כאן במצודה ובמכון ז'בוטינסקי, ויש לה אבל נושא מאוד מאוד מחובר לז'בוטינסקי, לז'בוטינסקי וערביי ארץ ישראל פלסטיין. קסניה, בבקשה. חברים, אנחנו עומדים להתחיל בהרצאה, ואתם מוזמנים לחזור לאולם. אנחנו מתחילים את ההרצאה. שלום, ערב טוב לכולם, ולילה לבן שמח, האמת, כן, זה כבר לא ערב, זה כבר לילה. לי זה פעם ראשונה בבית ז'בוטינסקי, אבל דווקא מרגישה מאוד בנוח, במיוחד בחנייה של, כן, כתוב שם הליכוד. אני אומרת, עכשיו רק בהתחלה את זה, אחרי זה כבר בלפור, כן, נראה איך נתקדם, זה בצחוק, אל תיקחו את זה ברצינות. והאמת היא שהזמן שלנו מוגבל מאוד, אבל אני אנסה לתת כמה נקודות שבעיניי הן מחוברות אחת לשנייה, וכולם מתחברות בסופו של דבר למציאות שלנו, מציאות שהיא מזרח תיכונית, מציאות אזורית, מציאות ישראלית. הראייה של הסכסוך היא מאוד חשובה, איך אנחנו מגדירים, איזה סכסוך אנחנו חווים. המציאות שלנו בעצם, כן, בה יש היחלשות של המערכת הערבית, כן, מה שדבר שהיה גם בתקופתו של ז'בוטינסקי, כן, פה אנחנו ככה מחברים בין הדורות, עד כמה זה יכול לתרום לפתרונות אפשריים, או שזה להפך עורב כל סיכוי מראש להסדר כזה או אחר שאנחנו רוצים להגיע אליו בסופו של דבר עם השכנים הפלסטינים שלנו. והדבר האחרון אולי, כן, הנקודה האחרונה, כן, זה האמונה, אולי אמונה קצת עיוורת, ואני אנסה להפריח את הנקודה הזאת, בכך שאפשר להסתדר עם אותם מנהיגים ערביים, אותם משטרים ערביים שנמצאים פה מסביבנו, במסלול עוקף רמאללה, ולסכם איתם בדובאי, בריאד, באל-קווייט, במקומות אחרים, ולא לסכם על שום דבר עם אנשים שחיים ממש פה לידינו, כן? בעזה, ברמאללה, בשכם ובמקומות אחרים. ושוב פעם, הכל מתחבר גם לדברים שכתב ואמר ז'בוטינסקי, יצא לי לקרוא לאחרונה כמה מאמרים שלו. אני ככה אספר ממש בשני מילים על עצמי, כדי שתבינו למה אני דווקא עוסקת בנושא הזה של הסכסוך המערכת הערבית. לפני שהפכתי לחברת כנסת, זו הקדנציה הראשונה שלי בכנסת, אז אני שימשתי ככתבת ופרשנית לענייני ערבים בערוץ 9 בשפה הרוסית. אני מדברת ערבית כמובן, אחרת זה היה קצת מקשה עליי להתנהל באזור שלנו, כן, ששם הלינגוה פרנקה היא ערבית, ולכן למדתי אותה, ואני חושבת שכולם צריכים ללמוד את השפה הזאת. גם הגשתי הצעות חוק בנושא שבעצם תופעות מממשלת ישראל ליישם את חוק חובה ללימוד ערבית מכיתה א'. אנחנו חייבים להבין את האזור, אנחנו חייבים להיות מחוברים לאזור, ועוד פעם, כן, במאמרו על ערביי ישראל, שיצא מפרי עיתו של זאב ז'בוטינסקי, הוא כתב, אנחנו לא יודעים הרבה, אנחנו לא יודעים הרבה על השכנים שלנו, אנחנו לא יודעים הרבה על העם שאנחנו מתארים בתוכו. אנחנו לא יודעים הרבה על העם שאנחנו בעצם, בתוכו אנחנו חיים. הוא ראה את הדברים בצורה, למרות שכן, היה קצת מרוחק מהאזור הזה, אבל ראה את זה בעיניים צלולות, צלולות מאוד. כן, הוא הבין שהאזור ידחה אותנו, אם אנחנו לא ננסה ממש, כאילו, לא רק לבנות ולהיבנות, אלא גם אנחנו ננסה להבין את התהליכים שמתרחשים כאן. אז אני במהלך הקריירה שלי העיתונאית הסתובבתי לא רק ברשות הפלסטינית, אלא גם יצא לי להגיע למדינות ערב, ביניהם גם סוריה, גם לבנון, לוב, מדינות המפרץ כמעט כולם. היו זמנים, וכן, ככה עשיתי גיחות לדמשק, ביירות וטריפולי כדרך טבע. וגם אחרי שסיימתי שני תארים במזרחנות באוניברסיטה העברית, אז אני הרגשתי תמיד שזה יותר מעניין, זה יותר מ... הובי, זה משהו שמגדיר אותי ממש, כן, כישראלית, כמישהי שהיא ציונית, יהודייה, שרוצה לחיות פה, ומחפשת את הדרך, מחפשת את הדרך המוצלחת ביותר למצוא את המודוס ויוונדי, כן, המשותף עם הסביבה, יש לומר, מאוד מאוד קשה שלנו, וכמה שהזמן עובר זה לא נהיה קל יותר, אלא אנחנו מקבלים יותר ויותר תיקים שככה ממש נערמים על השולחן שלנו, ואף אחד מהם לא נפטר. להפך, כן, יש עוד סיבוכים ועוד נקודות ועוד מינים בדרך לדברים האלה.
אז אני אתחיל כמובן מהגישה מאוד הומניסטית של ז'בוטינסקי כלפי ערביי ישראל, כמובן שהוא הגדיר אותם כערביי ארץ ישראל, זה עוד לא ערביי ישראל, והם הגדירו אותם בצורה, את עצמם בצורה שונה לגמרי, אבל עוד פעם זה עניין של מושגים ולא כל כך של תוכן. המושגים האלה שהוא השתמש בהם, ויש כאלה שרואים בזה אלבון, מה היה ערביי ארץ ישראל? אנחנו היינו פה מאז ומעולם, אנחנו אבנל בלד. עוד פעם, זה הכל בעיני המתבונן. אבל הגישה הזאת, כן, של דע את השכן שלך, לא את האויב שלך, אלא דע את השכן שלך. תבין אותם. תדע בעצם, כן, איפה הדברים עומדים. שאז באמת, אם תצטרך להילחם בהם, תדע איך. וכמובן שתצטרך להילחם בהם, כן? כי אנחנו נאבקים פה על אותה אדמה, על אותם מקורות מים, על אותו שטח בדיוק, כן? הוא ראה את זה כסכסוך שהוא לא סכסוך דתי, הוא ראה את הסכסוך הזה כסכסוך על טריטוריה, והתפיסה הזאת של מצד אחד להכיר ולדעת את השפה ולהכיר את התרבות, אבל מצד שני, תפיסה מאוד פרגמטית, כן? של הסכסוך שהוא בלתי נמנע בעיניו, אני חושבת שזה נכון גם היום, כן? ואני חושבת שמי ש... מנסה להושיט את היד ולהגיד, אוקיי, אנחנו רוצים להכיר אתכם. זה לא, לאו בהכרח אומר שאנחנו מאמצים את הנרטיב של הצד השני. אני חושבת שאין בזה מן המשותף בכלל, כן? כשאתה אומר שאתה רוצה לדעת מה חושבים עליך בשכם ובעזה, כן? ואני הרחקתי עד לכל המקומות האלה כדי לשמוע מפי האנשים שיושבים שם, מה הם חושבים על האפשרות לפתור את הסכסוך. ראיינתי את כל הנהגת חמאס. אני יכולה להגיד לכם בוודאות מוחלטת, אני מאמינה בכל ליבי שעד אשר חמאס שולט ברצועת עזה, יעופו עלינו בלוני נפץ ועפיפוני תבערה ורקטות וטילים ודברים אחרים, וכל עוד הארגון הזה שולט ברצועת עזה, לא יהיה פתרון, כן? כי מתוך תפיסה דתית מאוד קיצונית שאוחזים בה שם בעצם ההנהגה של אותו ארגון, אז זה יקשין עלינו מאוד להתקדם באיזשהו אופן, למרות שיש כאלה שחושבים שאולי נמצא את המתונים שבהם, אולי נדבר עם מתונים. אני ראיינתי את כל המתונים. את כל המתונים שיש שם, את כל השלושה. נאסר השאיר ועוד כמה חבר'ה שבהדרגה הוציאו אותם, כן, דחפו אותם, והאמת היא שהם גם כולם כבר לא בעזה. אז הם כולם כבר לא נמצאים שם, ואני חושבת שזה בעצם הוכחה הכי בעצם ישירה לכך ש... כל מי שקצת נהיה מתון יותר, דוחקים אותו החוצה, והוא לא יכול לשרוד בסביבה הזאת. הוא כבר לא נהיה חמאס, בוא נגיד ככה, כן? הוא כבר לא נהיה הארגון הזה שהוא מייצג אותו. אז מצד אחד, אני חושבת שהידע, מי שיודע, כן, מי שרואה את הדברים, הוא נהיה פחות נאיבי, ולא יותר נאיבי, כן? כל פעם שמאשימים אותנו, אתם רוצים לשבת אתכם, לשבת איתם, אתם רוצים להכיר אותם, רוצים, כן, אנחנו חייבים לעשות את זה. כי רק ככה נהיה מפוקחים באמת, ורק ככה אנחנו נדע האם אנחנו באמת נוכל להתקדם, ואנחנו נוכל לבדוק את העניין הזה לעומק, ובאמת למצוא את הפתרונות הראויים. עברו שנים רבות מאז שאנחנו התחלנו לדבר על אפשרויות של פתרונות כאלה ואחרים, ונדמה שעכשיו בכאוס האזורי הזה שאנחנו חווים אותו, אנחנו נמצאים בתוך מין איזושהי תפיסה שמצד אחד המערכת הערבית היא חלשה מאוד, כלומר, זה מקל עלינו, כן? כי אף אחד לא באמת לוחץ עלינו, כן? לא מצרים, לא סעודיה, לא אף אחד מהמדינות האלה שפעם דווקא ידעו לדפוק, כן? עם הגרוף על השולחן ולהגיד, טוב, אנחנו לא מקבלים, אנחנו לא מקבלים את התנאים שלכם, אנחנו רואים את הדברים אחרת, אתם חייבים לעשות א', ב', ג', למען הפלסטינים, אין עכשיו את הדברים האלה. בעצם, כן, הערבים די מוותרים על הפלסטינים, כן? ככה זה נראה גם מהדורות החדשות. פותחים על ג'זירה בכל שעה של יום, ושם רואים את סוריה. רואים תימן, הרבה מאוד תימן, כן, זו מדינה שלא סיקרו אותה בכלל עד לפני איזה עשור, עכשיו ושם כל הזמן. רואים כמובן את, נגיד, מדינות שאלג'זירה אסור לו להיכנס לשם, ולכן היא כל כך רוצה לסקר אותם, כמו מצרים, שדחקו אותם משם לגמרי, בגלל שהם קשורים לקטר ולאחים המוסלמים. ובצורה כזאת, הפלסטינים, אם נמצאים בכלל, אז זה אייטם מספר 20 בסוף המהדורה, ומי כבר רואה את זה, ובעצם מבינים ש... אם זה לא בליינאפ, בחמש האייטמים הראשונים, אז זה כבר לא כל כך מעניין. אז יכול להיות שמבחינת המשטרים הערביים עכשיו, בעצם, כן, זה עניין של הישרדות נטו, ולכן הבעיה הפלסטינית היא אכן לא מרכזית, היא אכן לא חשובה, וגם אי אפשר לנצל אותה בצורה מוצלחת, על מנת, בעצם, כן, להסיב את דעת הקהל המקומית מהבעיות המקומיות. אי אפשר יותר להגיד, טוב, פלסטינים, לכן אין לנו לחם במצרים. פלסטינים, אז לכן המחיר של הדלק עולה בירדן.
זה לא עובד כבר הדברים האלה. הדברים האלה הפסיקו לעבוד באביב ערבי. ב-2011, כשבעצם התפוצץ, כל מה שהתפוצץ בתוניסיה ואחרי זה במצרים, שאלתי, הייתי בעצמי בכיכר תחריר, הסתובבתי שם כמה ימים, ממש בתחילת המהפכה, ושאלתי כל מי שהיה שם, חבר'ה, מה אתם חושבים? מה עכשיו יהיה? בעצם, כן, אם עכשיו תפילו את מובארק, זה היה אז דמיוני לגמרי, מי חשב שהם הצליחו בכלל. מה יקרה בעצם? מה הצד הראשון שאתם תעשו? ואני כמובן כישראלית, עם הזווית ההצהרה שלנו, כן, רוצה לשמוע מה, יבטלו את ההסכמים עכשיו, כן, לא יודעת, ישליחו צבא לכיווננו. הם, קודם כל, כן, היו הרבה אנשים מאוד נאיבים וזה, והם דיברו כל הזמן על זה שצריך לחלק את הכסף הזה שיש אצל משפחת מובארק, הם חשבו שיש שם מיליארדים, צריך לחלק אותו שווה בשווה לכל 90 מיליון תושבים שחיים במצרים. כל אחד מקבל קצת, איזה אייפד קטן, כן, כיכר לחם, משהו, כאילו, כן? אז היו כאלה. והיו יותר פרגמטיים שדיברו על זה שאנחנו, דבר ראשון שאנחנו עושים, אנחנו בונים משטר דמוקרטי, אנחנו בונים משטר שהוא שקוף, אנחנו נאבקים בשחיתות וכולי וכולי. כאילו, כן, היו אחרים שהיו, דיברו בנימה יותר אסלאמית, אמרו, אנחנו פה נעשה עכשיו מדינה שהיא קצת יותר דתית, אנחנו נסיים עם השטויות האלה שמובארק התחיל לעשות אותם כשהוא נאבק נגד ההפלות ובעד ההפלות בעצם, כן, שאפשר יהיה לעשות ההפלות וכולי. אנחנו נעשה דברים האלה, אף אחד מתוך מאות, באמת, כאילו, כן, זה פשוט מדי יום, ראיינתי עשרות, אז זה הצטבר למאות, אף אחד לא אמר מילה על ישראל. כאילו שזה לא היה לאג'נדה בכלל, כן? כי כשיש עניינים כל כך סוערים במצרים, בירדן, בתוניסיה, במקומות אחרים, אז כן, אז ענייני ירושלים קצת פחות חשובים. אז ענייני עזה לא חשובים בכלל פתאום, כן? כי אתה חושב, הבת שלי תוכל לצאת לרחוב מחר ולהסתובב שם, או שהיא לא תוכל לצאת. אתה חושב, אני, יהיה לי איפה לעבוד, או שלא. ואז ההבטלה ברשות הפלסטינית, איכשהו נוגעת לך פחות, קצת, כן, בעניין הזה. ומאז שבעצם היה לנו מין חלון כזה של המון שטף של מידע, בעצם, כן, שהוא זרם בכל האזור, ואנשים פתאום התחילו לזהות דברים שלא היו מוכרים להם לפני כן. למשל, יצאו משלחות ממצרים לעזה. ביקרו שם, נכון, מצב קשה והכל, חזרו מעזה, כתבו מאמרים. אמרו, וואלה, אצלנו בצפון סיני המצב עוד יותר קשה. האם אנחנו באמת חייבים לשלוח משלחות לשם? או שאנחנו אולי נצא פשוט ונסתובב בצפון סיני ובכפרים שם ואנחנו נעזור לעם שלנו, כן, במקום שנעזור לזה. אתם יודעים עכשיו מה צועקים האיראנים שיוצאים להפגנות, כן, שהם מפגינים נגד המשטר. לא עזה ולא פלסטין. לא עזה ולא זה, ולא סוריה ולא שום דבר מהדברים האלה, אוקיי? לא מעניין אותנו, אל תבזבזו כסף על השטויות האלה, תבזבזו עלינו. איראנים, עיראקים, ירדנים וכולי. עכשיו, התוצאות של ההסתה שהיא התמשכה במהלך עשרות שנים, זה לא ייעלם כל כך מהר. זה לא שהתודעה מתחלפת בבת אחת, אבל הזעם, כשהוא מתפרץ, אז פתאום זה מביא אותנו לדברים שהם באמת היו לא צפויים, לפני עשור, לפני שני עשורים, לא חשבנו שזה משהו שיכול לקרות. אז מצד אחד יש פחות לחץ. מצד שני, יש מין מצב כזה שבו אין אף גורם שבאמת יכול ללחוץ על הפלסטינים. כי הם לא באמת תלויים מאף גורם ערבי עכשיו. הם לא מקבלים כסף מערב הסעודית, הם לא מקבלים כסף מנסיכויות המפרץ. זה נתח כזה קטן מתוך התקציב השנתי שלהם. וכמו שאמר לי פעם שר פלסטיני לענייני שיכון, הוא אמר לי, תקשיבי, הם תמיד מבטיחים אלף לילה ולילה, ומזה אנחנו מקבלים טוב, אם אנחנו מקבלים 2% בסוף, אוקיי? בסוף כשהם מעבירים את הכספים. אז רוב התקציב בעצם איפה הוא נמצא, של הרשות הפלסטינית? נמצא באירופה, הוא נמצא ב-USAID. הוא נמצא בארצות הברית, הוא נמצא אצל דונורים כמו נגיד בקנדה ואוסטרליה ויפן, אבל הוא לא נמצא במדינות ערביות. אז הדברים האלה שהתקיימו מקודם, שידענו שבאיזשהו אופן אפשר ללחוץ ואפשר להגיע לתוצאה כזאת או אחרת, כן, כשמשתמשים בכלי הזה של המדינות הערביות, של מדינות תומכות, של מדינות תורמות. אז עכשיו זה קצת פחות, כי אנחנו יודעים שכמובן לחמאס לא נותנים אגורה אחת, אף אחד לא מעוניין בזה, אבל גם בעצם אנשי הרשות גם הם לא מקבלים מי יודע מה, כי התייאשו מהם, כי כבר לא רוצים לתת להם, ועוד פעם, גם בערב הסעודית יש ריבים שלהם. גם שם יש בעיות עם אבטלה, וגם שם יש בעיות עם אנשים שאין להם תעסוקה. אז מתחילים לעשות חשבון מחדש, אוקיי? אז זה מין מצב שאנחנו לא הכרנו אותו עד עכשיו, ואנחנו נמצאים עכשיו באיזשהו לבל אחר לגמרי. אנחנו מסתכלים, אוקיי, המערכת הערבית מתפוררת, יש מדינות שפשוט נעלמות, כן, מהמפה העולמית, אולי לא באופן רשמי, יש עדיין את השם, אבל אנחנו יודעים שהמדינות האלה כבר לא בעצם קיימות, כמקשה אחת, הם לא, כיחידה גיאופוליטית הם כבר לא קיימות. קודם כל זה עיראק. סוריה עכשיו קצת חוזרת לעצמה, אבל עדיין יהיו שם אזורי שליטה. ולטורקיה למשל, כן, לצערנו הרב, תהיה שם דריסת רגל משמעותית מאוד ביותר.
וזה דבר, התפתחות שלילית בעצם, כן, שעומדת לפגוע בנו, אבל כרגע זה לא מדברת על זה. בנסיבות האלה קל מאוד להיסחף עם הדעה הזאת של, טוב, בסדר, הערבים כבר לא אכפת להם, להפקות כבר לא אכפת, דעת הקהל השתנתה. האירופאים, האמריקאים, הם חיים את החיים שלהם, ויש להם את הטרור העולמי, ויש להם את דאש, ואת כל זה על הראש, אז אפשר לא לעשות כלום, אפשר לא לחפש פה פתרונות. אבל זה בדיוק העניין, שאנחנו, אין לנו את הלוקסוס, אנחנו הרי לא אמריקה, אנחנו לא אירופה, אנחנו חיים פה, אנחנו נמצאים פה, עמוק בתוך מזרח תיכון. והבעיה הזאת, שהיא נכון, היא התגמדה אולי למימדים הטבעיים שלה, כן? כי הבעיה הפלסטינית, אנחנו יודעים את זה היטב, המזרחנים יודעים את זה היטב, וישראלים באופן כללי יודעים את זה היטב. גם אלה שלא עסקו אף פעם בחקר המזרח תיכון, שמלבד הסוגיה הפלסטינית, במזרח התיכון יש כזה תאו ובואו, והיה תמיד. כן, זה המשטרים הרקובים שלא הצליחו באמת להמריא ולהביא את הרווחה לתושבים שלהם. זה הקונפליקט עתיק ימים בין שיעה וסונה. זה ההתנגשות בין הרדיקלים יותר למלוכנים. כן, יש פה כל כך הרבה רבדים של כל מיני סכסוכים, שאנחנו פה עם הבעיה הפלסטינית, אוקיי, כאילו, כן, זה נקודה אחת, כמובן לא המרכזית ולא קובעת האם יהיה שלום במזרח התיכון או לא יהיה שלום במזרח התיכון. גם אם היום חותמים על הכל ופותרים את כל הבעיות, תימן בוערת ורעבה וספוגה עכשיו בדם ומחלות ומגיפות. סוריה, אתם יודעים מה שיש שם, עיראק, איראן, בעצם כן, כל הדברים האלה, כל החוסר יציבות, הכל מתמשך והכל לא נפתר, רק בגלל שאנחנו נפתור את הסוגיה הפלסטינית. עכשיו, בגלל עצמנו, בגלל שאנחנו חיים פה, בגלל שהילדים שלנו נמצאים פה, בגלל עצמנו אנחנו חייבים להתמקד, כן, בפתרון שהוא נקודתי, לא אזורי, אלא שלנו, פרטי, שלנו ושל הפלסטינים. עכשיו, יש הרבה מאוד חזונות של איך לפתור את זה, אוקיי? זה אחד מהם הוא כמובן שייך לז'בוטינסקי, שהוא דיבר, זה יותר מתכתב עם הגישה הזאת החדשה של מדינה אחת, מולדת אחת, שני עמים, ואיזשהו סוג של קונפדרציה אולי, כן, וכן, מודוס ויוונדי שמבוסס על זכויות שוות, עם יתרון דמוגרפי מובחק לעם היהודי. דמוגרפיה זה מפתח, כך כותב ז'בוטינסקי. אבל אם אנחנו מסתכלים על המכלול של ערבים ויהודים בין הים לירדן, אנחנו רואים שאנחנו כבר זהו, אנחנו כבר עברנו את השלב הזה. אנחנו כבר לא שם, אנחנו כבר לא ביתרון מובחק של היהודים על הערבים, זה לא 70% ולא 60%, אלא זה 50-50 או 45-55, ואני לא מתרגשת מאלה שמביאים לי את ה... אני מסיימת כדך, שאני נשאיר זמן לשאלות. לא, אני מסיימתי לך. בסדר, כי... אני גאה ברקע, אני מבינת לך. תודה, תודה. בזמן לא שמעתי שיח כזה. אז אם כשמביאים לי, יש הרי כל מיני שיטות לספור את הפלסטינים, אוקיי? ואף אחד לא יודע בדיוק מה יש שם, אבל יש כאלה שאומרים שיש 2.6 בגדה המערבית, ויש כאלה שאומרים שזה בעצם 2.1 או 1.9, אתם יודעים מה? לא אכפת לי. זה לא אכפת לי, כי זה עדיין לא מביא אותנו למצב של נגיד 70%-30%. וזה ככה, אנחנו מסתכלים על מודל של מזרח ירושלים, זה גם, כאילו, בהמשך זה גם לא יהיה כך, אוקיי? אנחנו כבר לא שם. אז מה עושים? אם בעצם המדינה היהודית שעליה חלם ז'בוטינסקי, שהיא מבוססת קודם כל על הרוב הדמוגרפי המוצק היהודי, אז אין מה לעשות. חייבים להתכנס, חייבים ליצור פה גבולות, גבולות של ביטחון כמובן שאנחנו נוכל להגן עליהם, אבל גם שיבטיחו לנו את הרוב הדמוגרפי. נכון, זה דברים חשובים. אנחנו עדיין חיים, אני לא יודעת מה יהיה בעוד 100 שנה, ואם העולם יבשיל לאיזה משהו יפה כזה של מדינה שהיא באמת לכל אזרחיה ולא יהיו מאבקים לאומיים, אבל אנחנו עכשיו עדיין בתוך המציאות הזאת שנמשכת מאז תחילת מאה ה-20, אנחנו עדיין בתוך זה. אנחנו עדיין בתוך קונספציה של מדינת לאום. וככאלה, שאנחנו חרדים למדינת הלאום שלנו, אנחנו חייבים לפתור את הדברים האלה. עכשיו, מי שאומר לי, תקשיב, את לוקחת ציטוט אחד מז'בוטינסקי, ואת בעצם זורקת את כל השאר. אמרתי, לא, ממש לא. אבל קודם כל, זה לא תורה מסיני, אוקיי? זה עדיין בן אדם, בשר ואדם, שישב וכתב דברים חשובים מאוד. וחלק מהדברים הם עדיין מאוד תופסים לגבי מה שקורה אצלנו עכשיו. למשל, לגבי הרוב הדמוגרפי, לגבי הצורך להכיר את האחר. אבל הדברים האחרים כבר לא. הדברים האחרים כבר לא תופסים, כי נכון, המציאות השתנתה. הוא לא יכול היה לדמיין בעצם, כן, איך הדברים התפתחו, אבל הם התפתחו בצורה כזאת שאנחנו עכשיו מדינה, קודם כל, הכי חזקה במזרח תיכון. האויבים שלנו מודים בזה שמה עוד, אוקיי? אבל אם אנחנו נסחפים עם הקונספציה הזאת של הכוח שלנו, כולנו, כוח כל כך אדיר, שאנחנו יכולים להמשיך פה לשלוט על מיליוני פלסטינים, עד שבסופו של דבר אנחנו נהיה הם ואנחנו, אנחנו נהיה אחד.
עכשיו, אני, כשאומרים לי, תקשיבי, את הלכת, פגשת את... היום כתב לי חבר הכנסת יהודה גליק, כאילו, כן, כניגוח. כלומר, את הלכת ופגשת את ערפאת, ואת פגשת את, זה, את מנהיגי חמאס וכאלה. קודם כל פגשת אותם כעיתונאית, אוקיי? זה הבדל משמעותי מאוד גדול. אבל דבר שני, אני בעד לפגוש אותם. אני בעד לפגוש אותם, כדי לדעת בדיוק מול מה אנחנו עומדים. ואתם יודעים מה? שאני פותחת את הספרים של הרשות הפלסטינית, שיש שם הסתה נוראית. ואני ראיתי את המחקר האחרון שיצא ממרכז בגין סאדאת, שכתב אותו אחד מהמחברים, זה חברי רוני שקד, שזה ממש שנת 2016-2017. אחד מהספרים, יש לי אותו על השולחן שלי בכנסת, הביאו לי אותו במתנה ככה, כן? אז אני מעלעלת בו, מה אני, דבר ראשון שאני נתקלת בו? סיפור של דלאל מוגרבי, השם מוכר, נכון? עכשיו, גיבורה, בטולה וזה, שהידה וכל הדברים האלה, כל הסופרלטיבים האפשריים. ובסוף פסקה אחת על זה שאנחנו כולנו צריכים להיות גאים באישה ההירואית הזאת, שהרגה בגבורה חיילים ישראלים, חיילים של הכיבוש. עכשיו, עזבו שהיא הרגה אזרחים, אוקיי? לא, ולא חיילים. אבל כשאנחנו בעצם מבינים שזה מה שילדים פלסטינים לומדים, אוקיי, אוקיי, אז say no more. הכל די ברור. אנחנו צריכים לדעת שאנחנו לא נוכל לחיות במדינה אחת עם הפלסטינים. לא בגלל שהם רואים ואנחנו טובים. לא בגלל הדברים האלה. אנחנו שני ימים נפרדים ואנחנו לא שייכים במדינה אחת. הקונספציה של קונפדרציה, כן, שעכשיו עוד פעם, יש את שתי מדינות מולדת אחת, כן, שזה מאוד פופולרי עכשיו. כי מה? בעצם, כן, כביכול, אתה לפחות על הנייר לא צריך לוותר על כלום. אתה נראה טוב בעיני הימין, אתה נראה טוב בעיני השמאל, זה מין משהו כזה של פרווה כזה, כאילו, כן, לא לבחור בכלום. אבל בעצם, כשאנחנו מדברים על קונפדרציה, מה זה קונפדרציה? בעצם, כן, יש חוקה, יש משהו שמאחד את כל, בעצם את כל הגוף הזה. יש את המבנה הכלכלי, ואנחנו יודעים שאיזה קונפדרציה יכולה להיות בינינו לבין הפלסטינים. מבחינה כלכלית, איפה אנחנו ואיפה הם? מבחינת זכויות אדם, זכויות נשים, מבחינה חופש של דת וחופש מדת, איפה אנחנו ואיפה הם? אנחנו יודעים שהדבר הזה הוא נועד לכישלון. ולכן כשאומרים לי, תקשיבי, אבל יש כל כך דברים כל כך מעניינים, כל כך יפים, והם גם מתכתבים עם מה שגדולי האומה שלנו כתבו בעבר, אז למה את עדיין תקועה בחזון האוסלו שלך של שתי מדינות ושזה? אמרתי, תקשיבו, נכון שבאוסלו נעשו הרבה טעויות, אני בוודאי לא אשלול את זה גם כחוקרת, גם כבן אדם הגון, כן, נעשו שם דברים שהם לא לרוחי, ואני קוראת את ההסכמים, ואני אומרת, הנה, פוחור, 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 כן? אבל עדיין, כמו שאמר צ'רצ'יל בזמנו על דמוקרטיה, לא המציאו שום דבר טוב יותר מהמודל הזה של ההיפרדות. עכשיו, מותר להתווכח על הכל ואסור להתחייב מראש על שום דבר. לא על גבולות, לא על בקעת הירדן, כלום. יושבים למשהו שכן מסע ומתן ושם מסכמים בעצם, כן, איך זה צריך להיות ואיך זה לא צריך להיות. אבל מי שדוחה את הקץ, מי שבונה עוד ועוד, פה מאחז, שם מאחז, בעצם, כן, בצורה אסטרטגית, כדי למנוע את ההיפרדות הזאת בסופו של דבר. אני חוששת מאוד ואני מאוד חרדה מכך שאנחנו בסופו של דבר נגיע לייצור כלאיים הזה, שבו אנחנו כמו פרנקנשטיין, אנחנו נהיה שני עמים שלא מסוגלים, גם לא צריכים, כן, להסתדר אחד עם השני, ולא יכולים לחיות בתוך מדינה אחת. אז אפשר להסתכל על התקופה הנוכחית כעל מכשול בעצם, כן? כי אין לנו איזה שהם גופים חזקים שיכולים באמת לתמוך ולדחוף את שני הצדדים. מצד שני, אפשר להסתכל על זה כחלון הזדמנויות. למה חלון הזדמנויות? כי עוד פעם, אין לנו את הלחץ הזה, אף אחד לא ממש נושף בעורפינו, בגיד אתם חייבים ואתם צריכים. עכשיו אנחנו יכולים לעשות את זה רק כי אנחנו רוצים לעשות את זה. ולא בגלל שבערב הסעודית החליטו ככה, או במצרים החליטו ככה, או בירדן הצליחו ככה. לעשות את זה עם איזה פרטנר? כן, תקשיב, אם היינו, הייתה לנו את האופציה לבחור את הפרטנרים שלנו, אז היינו בוחרים ב, לא יודעת, שוודיה, כן, או פינלנד. אבל כמו שאומרת, הפתגם הערבי אומר, כן, אל-ג'אר קבלת דאר, כן, השכן לפני הבית. אבל זה לא בדיוק ככה, כן? אנחנו לא באמת בוחרים את השכנים שלנו. אז השכנים שלנו זה מה שיש, אנחנו זה מה שיש, וההנהגה שלהם, כן, ש... אני מעבירה אליה ביקורת מדי יום, ובגלל זה הפסיקו להזמין אותי לפגישות עם אבו מאזן, שיהיה. לא גרויסי מציע, כאילו, כן, אז זהו. אז צריך להעביר עליו ביקורת. מעבירה עליו ביקורת. אבל גם אני יודעת שמבחינה פרגמטית, פרקטית, הבן אדם הזה פירק את גדודי חללי אל-אקצא ב-2007. את מי שצריך שם בבית סוהר, את מי שצריך עגלה, את מי שצריך עירב במנגנוני הביטחון שלו. וזה העסק גדול. וזה תרם לביטחונה של ירושלים ולביטחונה של הגדה. סליחה, אדוני, אני מסיימת תכף, אני אתן זמן לשאלות, בסדר? אז תמיד אפשר לחשוב על, אוקיי, ומה אם היה פה איזה הומניסט, אם הוא היה ציוני, אז בכלל טוב. לא יהיה דבר כזה. כל מנהיג הבא אחרי אבו מאזן, ואני יכולה לחתום על זה, הוא יהיה קיצוני יותר. כי זה יהיה מנהיג מקומי,
זה יהיה מנהיג שגם אין לו כל כך מה לאבד מהבחינה הזאת, שאין לו את היוקרה הזאת, כן? שהוא באמת מקובל על ידי לפחות חלק מהעם. יש שם שבטים שבטים, ויש שם מנהיגים שהם ככה, כן, יש להם פה קצת שעביה, כן, פופולריות, ויש להם שם קצת פופולריות, אבל לא, באמת, יש להם את העילה הזאת של מישהו שערפת בטח לא, אבל גם לא אבו מאזן, שגם הוא נתפס כמישהו מההנהגה הוותיקה וכו'. בן אדם חדש שיצטרך לבנות את זה, אנחנו כבר רואים את זה בשיח של המנהיגים שהם שואפים להיות אלה שהנהיגו את הרשות הפלסטינית, ג'יבריל רג'וב למשל, ההתבטאויות שלו, הם בוחנים אותם, אם יושבים אותו ככה אחד על אחד, הכל סבבה, הכל מצוין. הוא מבין הכל, אנחנו מבינים הכל, אפשר לחתום מהר. אם אנחנו שומעים אותו איכשהו פונה לאוהדי כדורגל שלו שם באצטדיון, אתם יודעים, כן, שהוא לא רק יושב ראש של התאחדות הכדורגל, אלא גם יושב ראש של הוועד האולימפי הפלסטיני, כן, שזה תואר מאוד חשוב. אז כשהוא מדבר אז עם האנשים, זהו, אתה חושב שאולי זה מנהיג חמאס, אוקיי, מבחינת ההתבטאויות הקשות באמת שהוא מרשה לעצמו. וזה סימן לבאות, זה סימן לזה שהרטוריקה תהיה הרבה יותר רעילה בעתיד, ואני מהבחינה הזאת, אני אומרת, כבר צריך להתכונן. כבר צריך להתכונן לזה שזה מה שיהיה. ומי שחושב עוד פעם שאבו מאזן לא טוב לו, והזה לא טוב לו, והוא לא טוב לו, בסדר, שיחפש מנהיגים חדשים. אני לא רואה הרבה כאלה שבאמת יהיו הרבה יותר טובים מהבחינה הזאת. אז אני פה רוצה לסכם את בעצם מה שאני אומרת. אני אומרת, כן, ז'בוטינסקי, כן, מבחינה של באמת התוכן ההומניסטי מאוד, כן, של דבריו, וההתנגדות המוחלטת שלו להפרה של זכויות אדם, לזה שהפלסטינים יהיו פה סוג ב' ויהיו נטולי זכויות וכו'. זה דברים שהוא כתב, לא אני אומרת. אוקיי, אז זה, אני חושבת שאם הוא היה קם ואומר אותם היום, כן, אז יאמרים לו, שמאלן, מה זה? איך אתה אומר את הדברים האלה? אבל זאת אמת. זאת אומרת, אם אנחנו נרשה מצב שבו במדינה שלנו יהיו שני סוגים של מערכות בתי משפט ושני סוגים של מערכות זכויות אדם לשני ימים שונים, אנחנו נגיע מהר מאוד לאותו מעמד של דרום אפריקה, שחס וחלילה שאנחנו אפילו בדמיון שלנו נתקרב לשם. אנחנו לא רוצים להיות שם. אם יש שאלות, אני מאוד אשמח. תודה. בבקשה, אדוני. מדוע שלא נעשה דבר פשוט, כמו שיש בהרבה מדינות של המפרץ למשל? יש מעמד של אזרחים, ויש מעמד של תושבים. יש מדינות שיש שם הרבה יותר תושבים מאשר אזרחים. ההבדל היחידי בין תושב לאזרח, שאזרח מצביע לפרלמנט, תושב לא. מקסימום לאותו מקום מוניציפלי איפשהו גר. עכשיו, אני שאלתי את אבו מאזן פעם, מדוע אם תקום מדינה פלסטינאית, תהיו מוכנים לקבל את המתנחלים שהיום שם נמצאים בתור תושבים? הוא אמר, בוודאי. למה לא? הם רק יעלו את הרמה של האוכלוסייה. אפשר... אז יש פה שתי חלקים בשאלה שלך, ואני אגיד לך ככה. קודם כל, במדינות ערביות יש לא רק את מה שאתה מתאר של אזרחים ותושבים, אלא גם יש שם מדינות ששם יש קבוצות של אוכלוסייה שאין להם שום זכויות, שנקראים בידון למשל בקווית, כן? ויש, כן, בתימן גם יש מסתובבים פשוט מיליונים, חסרי כל אזרחות וזה, כי אומרים שבסדר, להם לא מגיע. אלה מדינות טוטליטריות, הן לא מדינות דמוקרטיות. הן לא מדינות דמוקרטיות. אני, סליחה, שנייה רגע. הוא שאל אותי על מדינות ערביות, אני מדברת על זה. אני יכולה לסיים, יכולה לסיים, אוקיי? ומי שתושב, נגיד הייתי בנסיכויות המפרץ, הייתי בדובאי ובאבו דאבי וככה עשיתי על זה קצת מחקר. תושבים, מי הם, מי הם אותם התושבים? אנשים שנולדו שם? שגדלו שם? שיש להם אדמה שם? לא, ממש לא. זה אנשים שהגיעו לעבודה ממדינות אחרות והגיעו לשם כהגירה, כן? ובהדרגה קיבלו את אותו המעמד הזה. קודם כל, לרוב האנשים גם אין את המעמד של תושב. יש להם מעמד אחר לגמרי, שבעצם נוטל מהם כל זכות לדרוש את הזכויות שלהם כעובדים, אוקיי? והם לא מצביעים גם לא למוניציפלי ולא לשום דבר. וברגע שהם מפירים משהו מהכללים בעצם לא כתובים, ולפעמים כן כתובים, אז זורקים אותם מהמדינה. עכשיו, אני אומרת שבתור מדינה דמוקרטית היחידה במזרח התיכון שמתגאה בזה, חס וחלילה, שאנחנו נעבור בזה. אבל העניין הוא אפילו עוד יותר פשוט, אוקיי? אתה יכול לדבר על תושבים, אתה יכול לדבר עם אזרחים, על הנייר, זה הכל נראה סבבה. לא, הנה, הנה, יש בארצות הברית, זה גם, כאילו, כן, בסדר גמור, וזה עובד והכל טוב. אבל אנחנו, להבדיל מארצות הברית,
אנחנו פה אחרי 100 שנה של סכסוך מדמם. אז אם אנחנו מצפים שהסכסוך הזה יסתיים באיזשהו שלב, כן? או לפחות ישכח, אוקיי? שלפחות קצת יירגע, שלא ישפך פה דם וכולי, אז אנחנו פה צריכים לחשוב על פתרונות עומק, ולא על פתרונות קוסמטיים, שאנחנו יודעים איך הם עובדים בשביל מזרח ירושלים. ההקצנה שם נמשכת, ואני אומרת לך שיש שם מובלעות שלמות, שמרימים שם רק דגלי חמאס, רק דגלי חמאס, כבר לא מזמן כל הרשות הפלסטינית. והגרפיטי על הקירות הם גרפיטי סלפים, כן, של ארגונים כמו דאש, מוחקים אותם מאוד מהר, אבל אלה שמסתובבים שם הם יודעים שככה זה העניין. עכשיו מבחינת אבו מאזן, אני תכף אני מסיימת ואני עונה לך. מבחינת אבו מאזן, הוא אומר דברים שונים לאנשים שונים, זה לא דבר שרק הוא עושה, אלא גם הרבה אנשים אצלנו עושים את זה גם. ביחס ללא יודעת מה, כותל ותפילה משותפת לרפורמים וכאלה, כן? אנחנו יודעים, משנים פה קרסאות כל הזמן, אבל העניין הוא אחר. תשאל אותו האם הוא מוכן לקבל את האנשים, כן, אבל זה שהם ישבו על האדמות שלהם, שזה בעצם נתפס מבחינת הפלסטינים, יש להם חוק נגד זה, זה כבר עניין אחר לגמרי. אז לקבל אותם כתושבים, סבבה. אבל זה שהם ימשיכו לשבת על אותם האדמות ששם הם יושבים, זה הוא לא מוכן בכלל. לא הוא ולא, אני, לדעתי גם אף מנהיג אחר לא יהיה מוכן לזה. בבקשה. בתוך עמי אני חי, אני גם אזרח ערבי. לאחר שהעמקתי והעמקתי והעמקתי, רק הבנתי דבר אחד, כמה שיעבור הזמן, אין פתרון, כי דורות מתחלפים ואותה תורת שנאה קיימת. איך פותרים את זה? כאילו, גם אם נגיע להבנות, לא יודע מה, מה יבוא עם הדור הבא שיקרא אותה תורת שנאה ולא יקבל את היהודי או את הנוצרי, כמו שקורה היום. כל אחד, מי שקורא את הספרים האסלאמיים, חייב לסנוע. איך פותרים את זה? משם נובעת הבעיה, לא נובעת משום דבר. אוקיי. לדעתי, עוד פעם, אני חולקת עליך קצת פה בעניין הזה, אוקיי? כי יש אנשים שהם גם לא היו אסלאמים, וואטי חדד, כן, ואנחנו זוכרים רבים אחרים שבכלל היו נוצרים או אתאיסטים, שנו אותנו לא פחות, בסדר? הם לא הושפעו מאסלאם ולא הושפעו מהכתבים הקיצוניים. אבל, אני אענה לך ככה. אם היינו חיים בעולם של אופציות מושלמות, אז הייתי אומרת, וואלה, אוקיי, זה נכון. עד שאנחנו לא פותרים את הבעיה הזאת של חינוך, של שנאה, חינוך לשנאה, אין על מה לדבר. מצד שני, אני יכולה להגיד לך שמה שקורה ברשות הפלסטינית, ואתה ודאי יודע את זה, כי אתה צופה בתקשורת הערבית הבינלאומית והמצרית וכו'. הייתי הכי רחוק. לא, לא. אז אני אומרת לך, שכל פעם, שאני שומעת, בואו נסגור את הטלוויזיה הפלסטינית כי יש שם הסתה נוראית. חבר'ה, אתם צפיתם באלג'זירה פעם בנוסח הערבי שלה? אתם צפיתם בטלוויזיה המצרית? בשנה שעברה הייתי בקהיר, סתם פותחת טלוויזיה, כן? אני חובבת את הז'אנר, חובבת את הסדרות המצריות והסרטים המצרים. עושה לי טוב, אני יודעת מה זה, אני יודעת שזה סטייה כזאת, אבל אני אוהבת את זה. אני פותחת, ואני, מה אני רואה? סדרה, נקראת אספה, נחש צפה. מה הסיפור? מספר את הסיפור של עולים יהודים ממצרים שעלו לישראל, ואחרי זה חזרו למצרים כדי להרוס אותם מהיסוד, ולזרוע שם הרס ושנאה ודברים כאלה, אוקיי? מראים את היהודים כערמומיים, כשונאים וכפויי טובה למולדת שלהם וזה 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 וזה. אתה לא צריך לצפות בטלוויזיה פלסטינית רק, אוקיי? אתה לא צריך רק לקרוא ספר שהוא יוצא ברשות הפלסטינית, כי זה בעצם האזור. עכשיו, אם היינו יוצאים, אם בגין היה יוצא מנקודת הנחה, שיהיה עד שאנחנו לא פותרים את בעיית השנאה, אנחנו לא חותמים על הסכמים, לא היינו חותמים על הסכם עם מצרים גם. אתה יודע מה, במצרים 99% מהאזרחים היו נגד. ואם, נכון, אבל יש הסכם כי החיילים שלנו לא מתים בגבול, אתה יודע? זה ההבדל העקרוני. זה ההבדל העקרוני. כן, כן. אוקיי, אז חבר'ה, אוקיי, עוד פעם. כאילו, כן, אם היינו בעולם מושלם, אנחנו, אם היינו, אנחנו בעולם מושלם, ככה זה היה. אל תשווה את המצב לסוריה. אני לא נכנסת עכשיו לדו-שיח, סליחה, מותק, אני לא נכנסת לדו-שיח. אני עונה לך לשאלה, בסדר? אז אני מסיימת לענות על זה, ואנחנו לוקחים עוד שאלה ומסיימים. שאלה אחרונה, בסדר? לא קיימת לו בסדר ולא קיימת לו בסדר, לא קיימת לו בסדר. אז אני פשוט אענה לך ככה, כאילו, כן? אני לא חושבת שיש פתרון לבעיית שנאה בטווח המיידי. אני חושבת שזה לוקח דורות. זה אמר לי פסיכולוג בשם יד סראג', מי שמכיר אותו היה פסיכולוג פלסטיני שחי בעזה, אומר שלושה דורות כדי לעקור מהשורש את העניין הזה של השנאה התאומית הזאת שקיימת. שלושה דורות. יש לנו את הזמן הזה?
יש לנו את הזמן לילדים שלנו, יש את הזמן הזה? לא, לדעתי לא. עוד פעם, אוקיי, לא נכנסים לידו שיח, אוקיי? אז אני אומרת שזה לא מה שצריך לעצור אותנו מה... יש לי בבקשה, אני מתנצל, אנחנו לא נוכל לשאול שאלה אחרונה, בבקשה קצרה. כן, בבקשה. אני חושבת, אני עכשיו בעיצוב במזרח ירושלים, אני רץ למועצת העיר. כן, כן. לא שומעים. אני רץ למועצת העיר במזרח ירושלים. מצור בהר. מה הפתרון של מזרח ירושלים את חושבת? תשמע, קודם כל, אני רוצה להגיד לך בהצלחה, ואני שומעת על העניין הזה שכאילו, כן, גם בצור בהר, כן, הרי ניסיתם, כן, גם לפני כן, להעמיד מועמדים ולרוץ וכו', זה נגמר בכלום. הרשות הפלסטינית כל הזמן אומרת לכם, אל תצביעו ותחרימו וזה וזה וזה. ומה אכפת להם? הם לא גרים במזרח ירושלים, כן? הילדים שלהם הם לא אלה שהם בלי בתי ספר. אני אומרת שמי שזקוק לשירותים מוניציפליים טובים בשכונות שלכם, חייב להצביע. אוקיי, זה עניין מאוד פשוט. וברגע שבאמת יראו את השיעורי ההצבעה, ואנחנו מדברים פה על 40%, אוקיי? אנחנו מדברים פה על כמויות מאוד ניכרות. אז גם המוטיבציה לפתור את העניין הזה, היא תהיה גם הרבה יותר משמעותית. אוקיי? עכשיו, אני עוד פעם, אני מסרבת להתחייב מראש. מה הגבולות, איפה הגבול יעבור, מה זה? אבל ברור לי לגמרי שהרבה מאוד כפרים, שיד ורגל, כן? רגל של ישראל לא דרכה שם, מעולם. כן? אני מדברת על שכונות כמו, לא יודעת, כן, בטח, כף הרק בזה בכלל ללא שם, אום טובה, כן, מי היה שם? מי נכנס לשם? חוץ מכתבים מטורפים ואותך. אז מהבחינה הזאת, כן, זה כפרים שלעולם לא היו חלק מירושלים, כן, אז מי שעכשיו גם מודה בזה זאב אלקין ומודים בזה אחרים שאומרים, אבל הם רוצים ליצור פתרונות כליים כאלה, כן, ביניים, פתרונות ביניים שלא באמת יקדמו את העניין. כן, כן. תשמע, כי... אוקיי, כן, אוקיי, אנחנו מנס... בסדר גמור, אין שום בעיה, נדבר איתם. טוב, אז אני רק אענה לך שבמדינה שלנו פחות נהוגה בינתיים שיטה של משאל עם. יש נגיד שוויץ, ששם זה דבר שבשגרה בעצם, על כל שאלה הם עושים משאל עם. אפשר לעשות את זה, וזה דבר שצריך לקדם אותו בחקיקה, אבל לא לעשות את זה סלקטיבית. על הסוגיה הזאת, כן, אנחנו עושים את זה, ועל סוגיה אחרת שהיא רגישה ויכולה להביא לתוצאות שהממשלה לא מצפה אותם, אנחנו לא נעשה את זה, אוקיי? אז או שאנחנו בוחרים בשיטה של משאלי עם שמתייעצים לציבור בכל דבר, אני בעד, זו שיטה דמוקרטית מצוינת, יכולה להביא גם לדברים לא צפויים כמו בברקזיט בבריטניה, שהם לא יודעים מה לעשות עם זה עכשיו, אבל זה לא יכול להיות סלקטיבי, כאילו, על זה אנחנו עושים ועל דברים אחרים לא, אוקיי? אבל בכל מקרה, אני חושבת שמבחינת הבחירות, אני חושבת שזה די ברור. אתם צריכים להשתתף, אני דיברתי כבר מזמן וכמה פעמים עשיתי את הרעיונות האלה גם איתך ואמרתם לי כן, כאילו כן, זאת הדרך היחידה, השתתפות הפעילה של תושב, באמת שהוא תושב, אתם תושבי ירושלים. היום קיבלתי דיון מהרשות הפלסטינית, אבל אני ממשיך. מברוק, כן, אז כן, שיהיה בהצלחה. ראשית, אני רוצה להודות לחברת הכנסת קסניה סבטלובה מהמחנה הציוני. אני רוצה להעניק לך את הספר על השפה העברית, העברית שפה תרבות חינוך, שמאגד קובץ של מאמרים של זאב ז'בוטינסקי בנושא הזה. אבל אני רוצה להגיד תודה לא רק לקסניה, שזה כבר מפגש רביעי שלי איתה בשנתיים האחרונות, ובכל פעם זה מעניין מחדש, והיא לא סיפרה לכם בכלל על ההרפתקה שלכם עם המפגש בחיזבאללה וכל מיני מקומות אחרים. בחורה מאוד מעניינת, ואני רוצה להודות לא רק לה, אלא גם לויקטוריה שיושבת כאן מאחורנית, והחיבור ביניהן עובד תמיד יופי עם מאצ'ינג וכימיה, ומאחר שיש כאן, אז קודם כל המון המון תודה לשתיכם. תודה רבה.